איציק קוברה מת! איציק קוברה מת! איציק קוברה מת! אנחנו האחים כהן! סליחה, תודה לכולם שבאתם לתת כבוד אחרון. אני רוצה לומר תודה לאיציק שהגיע לאירוע. ידידיי, כשאני מסתכל על הלקוח, אני נזכר בכל הטיולים שלנו יחד. אחלה הודו. חרא חומר! חודשיים אנחנו בסין ועוד לא ראינו את החומה היפנית. חרא חומר! שטרובין אייכטן, שטרובין אייכטן. שייסם חומר! אימא'לה! אודי, מה המצב לך? ורק במקום אחד היה אחלה חומר! כפר עליך זוהר, מניאק מי לא understand you. וואו, וואו, וואו! תם הטקס. שב הטקס. איציק ואודי היו כמו זוג יונות. תמיד ידע להגיד לו את המילה הנכונה. תהיה על החיים שלך, יא בן אדם מטומטם. עשו לך בחיים האלה הכנה למוח, רק לא הכינו לך את המוח. ואיך הם אהבו מוזיקה קלאסית. עוד מינקות, איציק אהב ידידות בתשלום. בוא אליי חמוד שלי. איציק יראה לך עולם. קראו אותך לרומניה, נעשה עלייך מלא כסף. ליאור, חברו של איציק, עם קטע אומנותי קצר שהכין לעילוי נשמתו. ליאור, בבקשה. איציק קום, איציק! קום כבר, איציק קום! זה עשה שמח, קום! שקט! מעניין מה איציק היה אומר על זה. אייזנברג! שותף של הביצים שלי אתה. תם הטקס. שמח! שב הטקס. הכי הרבה אהבתי לשבת ולראות איתו סרטים. בחייאת איציק, מה זו הזיה הזאת? עזוב אותך, האמריקאים האלה מושפעים, מטומטמים, לא עשו צבא. צודק! מי יאמין לסרט עם דומי מדבר? ועכשיו, מישהו שהתעקש לומר משהו על הלקוח, בבקשה. תוסיף בבית נוחייך! יו תיירה, פר אלמן, מתפרס, גברח! אני מצדיע לך, המפקד! This is CNN Breaking News. תפי על החיים שלך. שלום, קוברה. תם הטקס. שב הטקס. וכמה חבל שהוא לא כאן איתנו לחגוג את החתונה של גיא וגיא. ולנואם האחרון, בבקשה. אני עושה קסמים ברוק אנד רול, אמא לא סיפרתי לך הכל. אני עושה קסמים ברוק אנד רול, אבא בוא תראה אני גדול. בוקר טוב ואחר הצהריים טובים. הלקוח הגיע אליי לטיפול על מנת לקבל טיפול. משה! אני סובל מבלבלות, אני לא יכול להוציא כסף מהכספומט. אז אתה סובל מבעיה כלכלית קשה. בינגו, דוקטור, מה אני יכול לעשות? או שתלך לקזינו ותשים על אדום 28 מספר חזק, או שאין ברירה. קרבות תרנגולים. או שאני יכול לשים לך 3 טיפות קסם מיוחדות מתחת ללשון, והכל יעבור. איציק! איציק! איציק קוברה מת!
איציק קוברה מת! איציק קוברה מת! אני מת. כל הכבוד, אחים כהן. סרט טובה הסרט, טובה. תביא לנו אוסקר, הסרט הזה, נקבל עליו מלא זכויות יוצרים בבקו"ם, בעזרת השם בלי נדר. אתם יודעים מה עושים עכשיו? מכות? לא, ריקודים סלונים! תם הטקס.